מי ייתן לי עברך יונה, ערוף הציונה קדש ומנה. לא נא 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 אומן. נא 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 זהו. אם זה היה שיר של דל גולן, איזה פיוטים היו פה. מה נעשה? אל תירא ישראל, אל תירא. טוב, ערב טוב חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל הקהל הקדוש שיושב כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מלדי מיטב, שנזכה לכל הישועות והנחמות, ושהחום שיש פה היום, בעזרת השם הצליה שיש כאן כרגע, היא תהיה כפרה לנו ולכל עמו ישראל, אמן. אבל עם כל החום הזה והאהבה הרבה שיש כאן, אנחנו בעזרת השם היום בשיעור שאני אשתף אתכם, אני אדרוש אותו איתכם, זה שיעור שדרשתי אותו כרגע ברעננה, אצל משפחת סולומון, שהם משפחה מהקהילה הצרפתית, אנשים יקרים, האבא דן, הבן יואל, אנשים יקרים, מיני פז, משהו, באמת אני לא יכול לתאר לכם כמה אנשים האלה אהובים בליבי ויקרים לי, והיה שם שיעור מדהים. היה שיעור ככה גם יותר פתוח באווירה, לא מצולם, רבי משה אסולין היה לי ימיני, רבי דן האבא היה לי שמאלי, היה לי הרגשה ככה באמת טובה של שיעור כזה חברותא. פה זה אולי יהיה קצת שונה, אולי במתכונת שונה, אבל היום ביחד נלמד דבר שכולנו, כולנו, חילונים, רחוקים, קרובים, חרדים, דתיים גם יחד, כולנו יודעים מה זה חג השבועות. כולנו יודעים ששבועות שווה מתן תורה. כולנו פה רחוקים, קרובים, כולנו כאחד, איש אחד, בלב אחד יודעים, כולם יודעים שבועות, זה הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. חג השבועות זה מתן תורה. רק שאלה אחת לא שאלנו את עצמנו. מה יש בחג הזה? מה יש בחג הזה שהוא כל כך יקר, שהוא רוצה ללמד אותנו לדורי דורות, לאלפי שנים עד ביאת משיח, את כל עם ישראל, מה יש לנו ללמוד מהחג הזה? ובחג הזה יש דמות מרכזית, משה רבנו עליו השלום. אומרת הגמרא, משה רבנו איש האלוקים, עבדו דקודשו בריחו. משה רבנו היה עבד נאמן לקודשא בריחו. כל ימי חייו, מגיל 0 עד 120, כל אשר החליט ועשה, רצון השם עשה. אף פעם בחיים לא החליט החלטה לבד. הולך לקנות בית, בורא עולם, לקנות, מה שתגיד אני עושה. אבא ללכת, לא ללכת, מה שתגיד אני עושה. אבא הציעו לי, להסכים, לא להסכים, אבא מה שתגיד אני עושה. כל מה שכתוב בתורתך אקיים, כל מה שכתוב בדבריך ובמצוותיך ומה שציווית עליי אקיים. זה היה משה רבנו, איש האלוקים. אומרת הגמרא, משה אותיות השם בהפוך, אם תהפוך את השם השם זה משה, כי משה היה איש האלוקים. מה רוצה ממני הקדוש ברוך הוא אני עושה. והשתבח שמו לעד. אומרת הגמרא, היו שלוש פעמים, שלוש מקרים שמשה החליט החלטה בלי הקדוש ברוך הוא, החליט החלטה אפילו כנגד מה שקבע מראש הקדוש ברוך הוא. ומה אמר הקדוש ברוך הוא? אמן למשה רבנו. משה רבנו אמר, בורא עולם, אני מחליט החלטה כזו, אני לא שואל אותך מחילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמן, מסכים איתך, אם אתה החלטת אני איתך. ויש החלטה אחת שאי אפשר להבין אותה, החלטה אחת קשה שהיא כל חג השבועות. אומרת הגמרא שכל חג השבועות זה לכל החיים שלנו. מי שרוצה להיות בן תורה אמיתי, אנחנו באנו פה לשיעור תורה, שארגנו אותו היום פה אנשים שאוהבי תורה, בעמך כולם צדיקים ירשו ארץ, כולם פה באמת בן פורת יוסף, יש פה גיסים של אנשים שאני מאוד אוהב שצופים בנו בשידור חי בלוס אנג'לס, סגי אהוב שלי, יש פה אנשים שאני מכיר פחות, מכיר יותר,
יש פה את אדם שהוא הלב שלי, קובי, שאשתו תמיד, כמו שהיא תמיד יודעת, הכי טוב בעולם לעשות, להיות מאחוריו, כרגע הוא מפנה לגב, אבל בתכלס היא הגב שלו. ובן פורת יוסף, באמת אני אומר לכם, יש פה אנשים שאני מכיר מהשיעורים, אוהב אותם, בן פורת עליין, באמת, השתבח שמו לעד. מה זה החג הזה? מה יש בחג הזה שמלמד אותנו לכל החיים? אומרת הגמרא, בחג השבועות לומדים, ככה כותב המאירי, לומדים מוסר לכל החיים. כל החיים תלמד מוסר. מאיזה חג? מחג השבועות. חג מתן תורה. הרבה הרבה מוסר יש פה. אם אני מתחיל לדרוש על שבועות מהיום עד שמאה ועשרים, רק דרשות על חג השבועות. אבל היום נתמקד בדרשה המרכזית לכל החיים שלנו. לאותם אנשים שחושבים שצריך ללכת ככה והולך להם ככה. עושים ככה וקורא להם ככה. היום זה השיעור הכי הכי מתוק שאפשר היה לדרוש על חג השבועות. מה זה חג השבועות? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בוא תעלה אליי. 40 יום עולה משה אל ההר, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו תורה, מביא לו את 10 הדברות, כותב לו את כל התורה ומצמצם אותה ל-10 הדברות. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, עם ישראל הולכים במדבר כבר כמה חודשים, מחכים למה? למתן תורה ממך. ועכשיו כחתן שבא לפגוש את כלתו, מי נכנס ראשון לחופה? הגבר. מי נכנסת אחריו? האישה. אחרי שהגבר נכנס, הוא יורד לכיוון האישה ומכסה אותה עם מנומה, ואחרי זה מקדש אותה. אומרת הגמרא, ככה זה שבועות. שבועות זה חג מתן תורה. זה החג שהקדוש ברוך הוא הביא את הבת לכלה שלו. זה החג שהקדוש ברוך הוא הביא תורה לעם ישראל. בזה אני מקדש אתכם. קדושים תהיו כקדוש אני. וקידשתי אתכם בזה. אני מקדש אתכם בתורה שלי. במה אתם יהודים? בתורה שלי. אם אין תורה, אתם לא יהודים. אתה קריסטופר, אתה ניקוס, אתה ורטיס, אתה חרטיס. אתה לא יהודי. במה אתה יהודי? בתורה שלי. כשאתה מקיים את התורה שלי וקיבלת את התורה שלי, אתה יהודי. ופה אומרים רבותינו יסוד שלכל החיים צריך לדעת אותו. מה קורה ביום הזה? ביום ה-40, בא משה רבנו הקדוש ברוך הוא אומר לו, בורא עולם, יש לי החלטה. שונה משלך. תוסיף להם עוד יום. אל תביא את התורה היום. ואומרת הגמרא, נזדעזעה הארץ. תחשוב, מי פה מסכן התחתן? לא, סתם אני צוחק. מי פה התחתן לאחרונה? אתה? הבת שלי. ברוכה תהי. בוא תדמיין לך סיטואציה של החיים. אתה מתכונן חצי שנה, 3 חודשים, תלוי, לא אתה, אם היא בהיריון או לא, לא משנה. אם היא בהיריון אז יותר מהר, אם לא, אז חכים כמה חודשים, אולי שנים. אבל אתה מתכונן לחתונה, סוגר את החתונה, סוגר אולם. סוגר די-ג'יי. סוגר תפורה, סוגר, אני יודע, כל מיני, יש כאלה מביאים מלאכיות, חבלה, לא, כל מיני, צ'ייסרים, לא משנה, מתכונן, מביא, עושה, איפור, שאלה, כן, היום ברוך השם זה 6 שמלות, מחליפה כל שעה שמלה, כן, אתה לא יוצא מתחת 25,000, חליפה, רכב, שתבח שמו, מזכיר רכב ב-2,000 שקל, להראות שיש לך מרצדס, כן, כוחל, לא משנה. אתה בא לחופה, אבא שלך ביד ימין שלך, אמא שלך בשמאל שלך, ומתחיל המנגינה, ואתה נכנס, מתרגש, נכנס לתוך החופה, ואז פתאום האבא של הכלה מגיע לאבא שלך ואומר, מחילה, מה קרה? הבת שלי אמרה שהיא לא מוכנה להתחתן איתו היום. היא דוחה את החתונה למחר ב-24 שעות. מה קורה לך? אני במקום, הוא קורא לעת גדל והתקדש, ימי רבה. במקום, אני במקום, אני... וימליך מלכותי, וישמח, והוא קנה, ויקרא, משיחי, ובחייכון וממכון, וחי דחו, וצריך לדעון, כדאו בזמן קריב, ואמרו, שתבח שמו לדרון. אדם כל החיים שלו מתחתן, מחכה ליום הזה. הוא מתחת לחופה, ובא עכשיו אשתו מבשר אותו בשורה. אני לא אמרתי שאני לא רוצה להתחתן איתך. אני רק מבקש לך לדחות את החתונה ביום אחד, ואין פה שאלה. החתונה תהיה מחר, באותה שעה, באותו מקום. מה קורה לנו? תראה איזה פרצוף של הכפרה עליך. מה קורה לנו? מה קורה לנו? קובי, מה קורה לבן אדם באותו רגע? מה, הדי-ג'יי מחר לא פנוי אולי? העולם לא היה לא פנוי אולי? הקהל הגיע היום, מחר כבר קבעו חתונה אחרת. מה הולך? הכלה אומרת לך, תמתין לי עוד יום אחד.
קהל קדוש זה היסוד לכל החיים. מי שידע את השיעור, יבין את השיעור הזה, יהיה לו לכל החיים מתיקות של החיים שלו. הוא ידע מהר מסתכל על החיים בצורה שונה. זה חג השבועות. זה השיעור הזה, זה שיעור לכל החיים. הלאה, אני רוצה תשובות שלכם, חולון, אתם קרימינלים, משתבח שמו לעד. אני רואה פה השתבח שמו, הכל פה מותגים, אני מוריד לכם חולצות, אני קונה חצי בית בחיים, חולון. כמה סופר קופי. יאללה, נו, לא משנה. סתם, צוחק, צוחק. אל תיפגעו, אל תיפגעו, אבל אל תיפגעו. זה מה... אתה מכיר את עושה ככה, מה קורה, אחי? אתה אומר לו כפרה 950 אצל ההוא. הלאה, לא משנה. הלאה. אבל הקעקועים פה אורגינליים, הלאה. אם זה היה מצולם, זה היה טועה. אילן, אילן, בוחרי, פתח מצלמה שלישית. הלאה. אנחנו נדאגת להוציא גם הפרצופים פה קרימינליים. תביא עוד בצים. הלאה. מה עושים בו? עזוב. עכשיו אני שאלתי את רבי יואל שמה, מה היית מרגיש באותו רגע? מסכן, הוא נהיה חיבר. תאר לך שאתה החתן. מה קורה לך באותו רגע? הקלה שלך, כולם 800 מוזמנים. כולם מחכים, היא כבר עשה, הסבתא בוכה, עוד שנייה נפטרת. פתאום אומרים, בלגן, הקלה דחתה למחר. מה זה דחתה למחר? למה לא ביטלה? למה לא דחתה לעוד חודש? מה קרה דחתה למחר? מה הסיבה של התחייה? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להביא לעם הזה תורה? 40 יום חיכינו פה. חכה איתם עוד יום אחד. בשלושה דברים שאמר משה לקדוש ברוך הוא הסכימו. הסכים איתו, אמר לו בסדר, מה שאתה אומר קדוש. אבא, שום דבר לא עשיתי בלעדיך. קובי, כל החלטה שלי זה איתך. אני העבד שלך, בורא עולם. אבל דע לך, ההחלטה הזו היא בשביל... ההחלטה הזאת היא רק בשבילך, אבא. היא בשביל העם הזה. תחיה אותם ביום. דין, מה יש ביום הזה? הלאה, תשובות, חולון. עוד מתנות. עוד מתנות, קרימינלים, חולון. צלם, צלם אותם, חצי קהל מלווים בריבית, חצי סוחר סמים. צלם, צלם אותם. הלאה, מה יש? מה יש ביום הזה שהוא דחה אותם? קובי, מה כפרה עליך, לב שלי? מה יש ביום הזה? מורל. זה היה מניתן. נראה לי, זאת הייתה אצל, איך קוראים לו? ניתן אל שריקי, הקליפה הזה. הלאה, אני בלייב, הלאה. מה? זה שרואה הכל, לא רואה כלום חוץ משקלים. הלאה, מה? מה? הרב, זה היה מניתן, מה זה המניתן? מה זה? אני עכשיו נכנסתי לחופה. תוכיח. מה נכנסתי לחופה? מה זה תוכיח? אני כבר עם פפיונוס. אני מתנגן לי ברקע, אייל ועומר בדואט. מה זה? מה קרה לך? הבאתי להקה שלנו 80,040 דקות, מה זה? מה זה? הדואט שלו נגמר. עד שהוא נגמר, לא משנה, מה? להגניר את הציפייה, לבחון את התגובה. תגידי, מה זה נהיגה מונעת? לבחון את התגובה, להגדיל את הציפייה, טוב שאתה תגידי, לחצתי ברקס 3/4 שנייה, אני מה זה? ניסיון. כפרה עליך, לקוס, אתה עובר הרבה ניסיונות, אני רואה. הלאה, מה, מי, מה, למה, כמה, מה? רבותיי, תחשבו שאתם מהחתנים ואשתך שאתה חיכית לה כל כך הרבה זמן, כמה חודשים? חודשים, קובי! אומרת לך, תחכה לי עוד יום אחד. היא לא מוכנה. היא לא מוכנה? שתדחה את החתונה לעוד חצי שנה? היי, אבוקדו. אלה... אלה, אתה רואה מה זה קובי קהל של רנטות, הלאה. מה הולך? מה הולך? מה יש לך ביום אחד? מה קרה? מה? רגע, ביום אחד, 24 שעות תמתין לי. אתה תחכה עוד יום. יש לי שאלה. אדם לפני החופה שלו, הוא מתרגש? הוא מתכונן? מן הסתם, נכון כפרה עליך? הוא מתכונן, הוא מתרגש. הוא יושן בלילה? בסוף הוא נרדם אבל. צריך להירדם בסוף, מגיע בסוף, שותה קצת, זה קצת, זה, נרדם, נכון? מגיע היום, מתרגש, טובל וזה, נכון, מתקדש, זה, מכין את עצמו, נכון? פתאום אבא שאתה אומר לו, כפרה עליך, תצא לאט לאט בצעדים קטנים, בכיוון הרכב, תשאיר את הקישוט עד מחרתיים בבוקר, בסדר? מה קרה אבא? אשתך דחתה את החתונה בלילה אחד. מה קורה לנו? אתה מתערף רק מהמחשבה כפרה עליך. חדיה, אתה אומר נגמר. מה זה יום? יום זה לא עולה. מה הסיבה שמשה רבנו דחה ביום אחד? הוא לא דחה בשבוע, אין. הוא לא דחה בחודש.
הוא דחה בלילה. למה? רצה לראות אם כולם יהיו איתו. או, אתה אומר דבר יפה, רצה לראות אם כולם יהיו איתו. זה הרצון שלנו. אני נותן לכם רמז, אישה שטובלת בכמה שעה היא צריכה לטבול? כמה זמן היה משה רבנו בלמעלה? זאת אומרת, ב-40 יום משה קודם כל חיפש שעם ישראל יתאר. ירד למטה, אמור לרדת למטה, אומר חכו עוד יום. מה קרה? נרדמו. אסור להירדם. בשבועות נרדמים? לא נרדמים. נפלו בניסיון. איזה ניסיון? לבדוק אותם. במה לבדוק אותם? הם עדיין משמעותך. 40 יום חיכינו לחכה עוד יום? אוי ואבוי לבן אדם. ש-40 יום עזרתי לו, האכלתי אותו, ובגלל שיום אחד אמרתי לו, היום אין אוכל, מחר אני אתן לך, הוא בר בגד בי. אוי ואבוי, זה לא בן אדם. לא חיכו אבל. למה לא חיכו? מה זו? יפה מאוד. אבל למה משה ביקש עוד יום? טוב מאוד, תשובה מדהימה. תשובה מאוד יפה. הלאה, מה רצה משה בעוד יום? הרי הוא ירד, מה הוא ראה? העגל הזהב הוא ראה, נכון? זה שיעור אחר על העגל. מה קרה? למה הוא ביקש עוד יום? מה, הוא לא ידע את העם הזה, מה יעשה? הוא לא ידע יש רון חולדאי שם למטה? מה, הוא לא ידע יש חולדה? מה, הוא לא ידע יש כופרים? יש את זאתי מהצפון שרואה תפילין רוצה לזרוק על הרצפה? מה, הוא לא ידע שיש כאלה למטה? הוא ידע. למה הוא ביקש מהשם עוד יום? למה זה מסבנות? למה זה כל דבר רוצה כאן ועכשיו? מה הוא ביקש משה רבנו עוד יום? למה? למה משה רבנו אומר בורא עולם, אני אומר לך, 40 סגרנו? תן להם עוד יום. למה? אני רוצה תשובה אחרונה לפני שאני אתן את התשובה. כל התשובות פה יפות, כן? אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני מכיר את העם שלך אבא. אני מכיר את הטבע של העם שלך. העם הזה, זה עם שמתרגש. זה עם שלא מבין בקל. העם הזה, כל מה שבא לו בקל, הולך לו בקל. אם תיתן להם עוד יום אחד והם יחכו, הם יעריכו ויתקדשו. אומר אמירי, משה רבנו חיכה שעוד כמה יהודים יתקדשו ויקדשו את עצמם לקראת מתן תורה. שאין מתקבלת התורה, אלא בקדושה ובטהרה. אי אפשר לקבל תורה שאתה טמא. אי אפשר לבוא לקדוש ברוך הוא שאתה טמא. אי אפשר לבוא לקדוש ברוך הוא שאתה נרדם בלילה. אי אפשר לבוא לקדוש ברוך הוא שאתה עם אור, שאתה זוהר, שאתה עשיר ואתה פורח. לקדוש ברוך הוא לא באים מרוגשים, לקדוש ברוך הוא באים מקודשים. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אם תיתן להם להמתין עוד יום, הם ישאלו את עצמם שאלות. עכשיו חתן יוצא מהחופה מבויש. הוא אומר, למה הדחת אותי למחר? אני יודע שזו הקלה הכי טובה בעולם. אין צדיקה ממנה, אני גם לא רוצה אחרת ממנה. אני רוצה רק אותה. נעשה ונשמע, אני רוצה רק אותה. אבל למה הדחת אותי? שדוחים בן אדם, הוא תמיד מפשפש במעשים שלו. שדוחים בן אדם, הוא תמיד עושה תשובה. שדוחים בן אדם, הוא תמיד משתדל יותר, הוא מתקדש. יש לו מחר עסקה, צריך להביא 500,000 בעסקה. מגיע לשולחן, אומר לו הבחור ממולו, אומר לו, שמע, חשבנו על העסקה איתך, החלטנו לחשוב על זה עוד 24 שעות. מה קורה לו? בא הביתה, פתחי תהילים, באמא שלך, גמרי תהילים, גמרי תהילים. אני נושא קברי צדיקים, נו בוא נהנה קצת, היום אני שום נהנה. אני הולך לכותל, מה קרה? מחר העסקה, דחו לי אותה למחר. דחו לך כן, ומה קרה? מה, אני חייב כותל, אני חייב פאפי, לצעוק להשם. גמרי תהילים, באמא שלך, אם לא אני, לא, לא, לא. אומר הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. שאתה דוחה אותו, הוא מתקדש. שאתה דוחה אותו, הוא מפסיק להתרגש. הוא מפשפש. הוא מתרגש, לא מתרגש, הוא מפשפש. זה עם ישראל, דחה אותם ביום. תראה מי רוצה אותך. כשאנשים לפעמים באים לעסקה, עסקה צריכה להיחתם היום. הוא אומר לו, עורך דין, מכילה, הלקוח שלי החליט שאנחנו, יש לנו עוד כמה אנשים שהציעו מכרז טוב, ואתה לא היחיד כאן, ועם כל הכבוד שבאנו לסגור את העסקה, אנחנו נרצה להמתין איתך כמה ימים. מה יקרה לו באותו רגע? ישר קדושה. ישר שומר על הברית. ישר חבר שלו אומר לו, בא, אתה בא, נצא לעשן והמיושן?
לא, לא, היום לא. מה קרה? לא, אני, היום אני החלטתי לנסוע לאיזה שיעור תורה. אני הולך לאיזה רב, אני הולך לתמוך באיזה קהילה, באיזה יא. מה קרה? אומר, לא, הכל, אתה יודע, יש לי איזה משהו קצת מתעכב לי. אני חייב ככה קצת, אתה יודע, קצת להיות עם הקדוש ברוך הוא. אומר משה לקדוש ברוך הוא, תקשיב, זה העם הזה. תחה אותו. אם תדחה אותו, תזכה לו. למה? אם הוא יקבל את התורה תוך 40 יום כמו שהבטחת בקלות, הוא יבד בו. אתה רוצה עוד שעד סוף הדורות לא יבטאו בתורה? יהיו בחורים צעירים, קרימינלים בחולון, מושפעים וזה, לא מושפעים אתם, כן? בכלל בחולון, בחולון עצמם, בחולון פעם בשבוע שמורידים מישהו, עם מטען זרחן. כן, אתה רוצה לראות איך בכל זאת הם אוהבי תורה? תחה אותם ביום. תחה, אבא של החתן בא לסגור עם הקלה, יושב על השולחן, ואומר לו, אני כל כך שמח שאני אהיה החתן שלך, יש לך בת, בן פורת יוסף עליה, בן פורת יוסף. אומר לו, שמע, באתם לסגור, אבל אני נאלץ לדחות את השידוך. מה עשיתי? אומר לו, לא עשית, פשוט אתמול בא עוד איזה בחור, וגם הוא בחור טוב. מה יקרה לבחור הזה שרוצה אותה? מה יעשה עכשיו? תפילה, בבוקר יניח את התפילין, שבמקום, יצלם בוואטסאפ לרב שלו, יגיד לו, רבנו, זה בדיוק פה, שאני לא יפול בתפילין, אה, מה קרה? פתאום יוצא החוצה, נהיה בן אדם, מוותר לכולם, רואה שיעורי תורה, כל הלילה נרדם. מה קרה? למה? דחו אותו. אומר משה רבנו, זה העם שלך. דחה אותם. תן להם להמתין. הם ימתינו עוד יום. הם יגידו, למה השם נתן לנו? תדעו לכם. סעיף בשולחן ערוך. אסור לבטל תאריך של חתונה. אפילו אביו ואמו נפטרו. בבוקר קוברם, בלילה מקדש את אשתו. חס ושלום, קבעת התאריך למניין הגויים, 20/5/2020. בבוקר, אבא שלך דום לב נפטר, אתה עסוק בקבורה שלו, קובר אותו ב-2 בצהריים, אתה ב-8:30, 7 מקדש את אשתך. מי שדוחה תאריך של חתונה, אומר הזוהר הקדוש, כל המקטרגים נכנסים בינו לבין אשתו. אסור לדחות תאריך של חתונה. אפילו מתחתן פעם שנייה חלילה, פעם שנייה. ובבוקר חלל נפטר הבן שלו, קובר אותו בבוקר, מקדש אשתו בערב. אסור לדחות תאריך של חתונה. אוי ואבוי למי שדוחה תאריך של חתונה, וואלה, יהיה קורונה, יהיה גולדסטאר. יהיה גם מכבי. לא דוחים תאריך של חתונה. אסור לדחות תאריך של חתונה. וכל המקדים והמזדרז להתחתן, טוב לו. שמא לא יפגום ולא יפול ביצר הרע והעריות וכו' וכו' וכו'. אדם צריך לעמוד ביום שלו שהוא קבע. ובא משה רבנו לחתונה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, אומר לו, בורא עולם, דחה אותם. אומר, בורא, אני כתבתי את ההלכה, אני. אסור לדחות חתונה. אומר לו משה, דחה אותם ביום. למה? כי זה העם שלך. אם תדחה אותם ביום, הם יתקרבו אליך. אם תדחה להם את מה שהם רצו, הם יתקרבו אליך. אם תן להם את זה בקלות, הם יבטאו בך. אתה רוצה, שעם ישראל יהיו כאלה שילחמו על התורה, יזיעו שידברו תורה, שישבו פה בבוקר, לא יודע מה יעשו, אבל בערב יאהבו תורה, ימותו על התורה הזאת, תחה אותם ביום. זה העם הזה. תראה, בחורה רוצה לקנות עכשיו, נגיד, איזשהו תכשיט. כבר זהו, בא לשלם. אומר לה, מוכר, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, יש לי עוד לקוחה לתכשיט, חכי עוד יום אחד. ואני באתי כבר שלם, אני כבר סגורה לתכשיט. חכי עוד יום. אתה יודע מה קורה לה לתכשיט? כל הלילה תפילות, תהילים, משניות. כן, אבא ברור עולם, אני מקבלת על עצמי להאריך בחצאית 10 סנטים. מה קרה? תכשיט! לא, אני כל כך רוצה את זה, בגלל שאת רוצה ויש לך דחייה, את מוכנה להתקרב אליי. או משה רבנו אומר, זה העם שלך, אבא. אתה כמה זוגות אני מכיר? מתים אחד על השני. מטורפים אחד על השני, קובי, מטורפים אחד על השני, דין. אתה יודע, זה כאילו לקחת נשמה אחת, לחצוב אותה בעולם הזה ולהחזיר אותה שהם ביחד כאן. זה לא שורש, זה לא זיווג הגון. זה זיווג משורש הנשמה שלך, שזה היה בדור שלנו, אסור לברך את זה. אסור להגיד לבן אדם שתזכה לזיווג משורש נשמתך. כי יכול להיות שהוא התחתן לא עם שורש נשמתו. זה לא נכנס לזוהר וקבלה. אבל שורש נשמה זה שלמות בזוגיות. זה הוא והיא ביחד, זה כמו בן אדם אחד. יש להם אותם רצונות, אותם חשקים, אותם מקום, הם בן אדם אחד, לא תוכל להפריד ביניהם. הוא הולך לאיזה מקום, יש לי שכן באולגה אילן, קבלן בניין. הוא מתעסק בעבודות אפר. אתה לא מאמין. איפה הוא הולך, אשתו הולכת איתו. איפה הוא הולך, הוא רוצה את אשתו איתו. אני הפעם שאלתי אותו, היה שכן שלי בגלי חוף. אמרתי לו, אילן, כפרה עליך, אילן, יש לי שאלה, מה, הכל, אתה יודע, הכל. אומר לי, רבנו, אני לא חי בלעדיה. זה איפה, מה אני לא עושה זה איתי? אין, זה הזוגיות שלנו. אני מלך לאיזו עסקה בלעדי, אני מרגיש כאילו הלכתי חצי, כאילו אין לי ביטחון. שאיתי יש לי ביטחון, אני חושב שחכה לי באוטו.
לכן דברכים בדוח הזה לזיווג אגון, שיהיה לך אגון, שיהיה לך עוגן. אבל משורש נשמתך, לא כולם יודעים להסיק את השורש. למה? יכול להיות אם תלת עכשיו בתאילנד אוכל את ג'וק עם רוטב טריאקי, והוא בכלל פה בכולל לומד עכשיו על פנטקקה. איך ייפגשו? אסור לדחות חתונה. ובא משה רבנו אומר, תן להם תיחוי ביום אחד. אני מכיר מלא זוגות, מלא זוגות, מתים להתחתן, יש הפרעות. יש הפרעות, יש הפרעות. מלא הפרעות. אומרת לי, הרב, מה אני עושה? אמרתי, תדעי לך, אם לא היו הפרעות, ואתם הזוג הכי יפה, הייתם נפרדים, אהבה ממבט ראשון, גט במבט השני. היה נדלק עלייך ביום הראשון? בעיטה ביום השני. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, דע לך, זה העם שלך, אבא. תן להם דיחוי ביום אחד. אישה שדוחה את הרצון של הגבר שלה, גורמת לו לאהוב אותה. אבל אישה שאומרת לבעל הגבר שלה, בוא, מה שאתה רוצה, בוא, אני שלך, יום אחרי זה הוא בועט בה. זה עם ישראל. הוא יוצא איתה פעם, פעם, איך היו אהבות? מחכים לאישה. חצי שנה, שנה, שנתיים. יש כאלה מגיל 12 מחכים לאישה, יש לו מועדה מתי אשתו בגיל 18, מתחתן איתה. היום מה זה? איזה 12 שנה? היום 12 דקות, זה יותר מדי. הוא אומר לה, הגזמת, אני כבר רבע שעה מחכה. מה קורה אחרי רבע שעה? שעה הוא איתה, אחרי רבע שעה הוא זורק אותה. מחר הבוקר מתקשרת אליו, חושבת, הנה, הגיע ז'אן קלוד ון דוד. ואז הוא שומע מנוי שלו, חייקתם, אינו פנוי כרגע, אינו זמין כעת. שולחת לו הודעה, מאמי, זה אני, מזהה וזהה ותמוע ושמע, פתאום היא רואה שכותבת לעצמו, חסם אותה. למה? לא היה דיחוי. לא הייתה דחייה. היה קל מדי. הוא בא לעסקה, עשה את העסקה וזה, פתאום מחר עוד עסקה, עושה את העסקה. בא לוקח את הכסף, מפזר, נהנה, מתענג, השתבח שמו לעד, איזה כיף. שכח את השם, קובי. מתי הוא יזכר שיש השם? לא שיגמר לו, שיש לו מחר עסקה. הוא זקוק לה, ואומרים לו, שמע, אתה לא היחיד בעסקה, יש עוד שתיים כמוך, תמתין. מה קורה לו? קברי צדיקים. תן לי תיקון הכללי. יש פה מקווה? יש פה מישהו צריך צדקה? מישהו צריך חסד? סיים תיקון הכללי, וזה, וזה, וזה. רואה את השעון 12 וחצי, אומר מוקדם, למה לי לישון? מה אני צריך לישון? בשבועות יושנים? למה לא יושנים? לא! אומר המאירי, למה עם ישראל למה עם ישראל לא ישן לקראת תורה? כי דחה אותם הקדוש ברוך הוא ביום אחד! אדם לפני זה היה מרוגש אבל נרדם! עכשיו הוא בחשש, עכשיו הוא מיואש. עכשיו הוא רוצה לדעת מה יהיה איתי מחר, הוא לא נרדם. וכל המדיר מעיניו שינה וזוכה לראות בתורה, יראה בברכה. שכל הקדושה של האדם זה העיניים שלו. שכל המרבה שינה, מרבה בעריות. ומזלו מת לו במיטתו. מה עשה משה? אמר להם, תן להם דיחוי של יום אחד. תראה, הם לא ירדמו בלילה. הם לא ישנו. למה? הם כל היום יהיו בתורה. וזה שהם יהיו כל היום בתורה, יקבלו אותה. יקבלו אותה מתוך חוסר שינה. מתוך שהמיתו את כל היצר הרע. תראה אדם דוחים אותו ביום אחד, רק תפילות, רק תפילות, רק תפילות. כולה יום אחד, לא כל כך, מחר, נדחה אותו למחר, בוא נראה. אני מכיר בן אדם, דחו, בא לקחת משכנתה לבית, אמרו לו, סליחה, בדחנו את ההכנסות שלך, וישבנו עם המנהלים הבכירים בבנק החלטה בת, והחלטנו שאתה לא כל כך עומד בציפיות הנדרשות אמר לה, אני חייב את המשכנתה. מה, אין משכנתה? לא. לא אמרתי לך אין משכנתה, לא אמרתי לך אין תורה. אני דוחה אותך בכמה שעות. אנחנו עדיין רוצים לבדוק אותך. מה הוא עושה באותו רגע? ישר נוסע לכותל. ישר רחל אימנו. משתתח, רחל, אימא, כפרה עלייך. אימא, אני חייב משכנתה. עכשיו אומרת לו איזה מישהי בטלפון, רחלי, אתה בא? לא, אני אצל רחל. איזה רחל? כן, רחל. לא רוצה רחלי. הוא לא רוצה לרקוד, הוא לא רוצה לבעוט, הוא לא רוצה, הוא רוצה את השם. למה? דחו אותו ביום. שידע משה רבנו, שאם דוחים את עם ישראל, מתקרבים לקדוש ברוך הוא. ולא, לא, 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 לא ישנים בלילה. אתמול נרדמתי, למרות שהתרגשתי. היום בגלל שהתייאשתי וחששתי, לא נרדמתי. ושאדם לא נרדם, והוא לא ישן,
ובגלל שהוא לא ישן ולא נרדם, מתעסק בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי שיקבל אותה בבוקר, ילך לישון כמו מלך. אתה רוצה לקבל את התורה? תזכור, מהיום, אם קשה לי להשיג אותה, סימן שאני צריך אותה. אם קשה לי להתקרב אליה, סימן שהיא הכי טובה לי. אם דוחים אותי מלבוא אליה, סימן שהיא הכי נכונה לי. ואם אני רוצה להיות שייך לה, אני חייב להפסיק לישון כמו חמור. כי כל מי שמרבה בשינה, שזה מיסוד האפר, מרבה בזימה. וכל מי שקשור בזימה ונשים אינו יכול להתקרב לתורה. אתה לא יכול להיות בן תורה. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, תן להם להתקדש. תן לנשים להתקדש. תן לגברים להתקדש עוד יום אחד. לא יראו תומת קרי, לא יראו זר על בתה, לא יראו כלום. אלה ילכו, אלה יטבלו בחול. תן להם. תן להם, אלה יפתחו ספר תהילים. תן להם. תן להם, יתפעלו, יזעקו אליך. תן להם. תן להם, אני לא אומר שכולם. אבל יהיו את אלה הקדושים שלך, שמצאצאיהם יהיו פה בחולון וישבו הצדיקים האלה וילמדו תורה. למה אתם פה בחום הזה, בגל החום הזה? יושבים פה, אין מקום פה לזוז. למה? כי היו כאלה שלא ישנו בחג השבועות. לא ישנו במתן תורה. נלחמו, התקדשו, קידשו את עצמם, כדי שמצאצאיהם ישבו כאן וילמדו תורה. כך בן אדם שאוהב לישון הרבה, דע לך, מי שמרבה בשינה, מרבה בזימה. אדם שאוהב הרבה לישון, יש לו יצר העריות גדול. איך ממיתים את היצר? שישנים פחות. שאומר לב על רבנו, אני מת על הכרית, אני על הכרית, אני לא יכול בלי הכרית. רבנו, אני אבא שלי, מהיר אותי ב8, נרדמתי ב4, אני אומר לו, אבא עוד שעתיים. מוקר אותי ב10, אומר לו, אבא עוד שעתיים. הוא אומר, אני שן 10 שעות. ואני אומר לו, אתה לא עייף? הוא אומר לי, עייף מת שאני כאן. למה? למה? אומרת הגמרא, מי שעייף משינה, יש לו כוח לזימה. מי שעייף משינה, איך שהוא יראה אישה, הוא ידלק. הוא ישתגע. למה? כי הוא קשור למיטה. וכל הקשור למיטה רואה מיטה הרבה. מה זה? יש כמה פירושים. מי שקשור למיטה רואה מיטה הרבה. שהשינה נקראת מיטה. היום המיטה נקרא יום המיטה, אבל עם תף. ויש מיטה שאתה ישן בה עם תת. למה השוני בין תת לתף? אומרת הגמרא, תת זה 9, תף זה 22. 22 פחות 9 כמה זה? 13. שאתה מוריד את ה-13 שזה 1 בגימטריה, אתה מוריד ממך את השם, אתה רואה מיטה מהר. אתה רוצה את ה-1? אל תרבה שינה. אבל מה הוא עושה? הוא ישן. הוא חושב שהוא ישן יותר, הוא יהיה חזק יותר. מרבה שינה, מרבה עייפות. הרמב"ם אומר, ככל שתישן יותר, תהיה עייף יותר. תראה, אתה הולך לישון בשעה 3, נגיד, 2, אתה נרדם, קשה לך להירדם. דודי שינה יש לך. תקום בשעה 7 אחרי 4 שעות, 5 שעות, 3 שעות, תקום, אל תחזור לישון, יש כאלה, חוזר לך שירותים, עושה שירותים, רואה את הכרית, רואה את השמיכה, שם אותך. זה פה, אומר דוד המלך, פה, קום לך. לך תשתה משהו, לך תעשה הליכה, לך תתפלל. אתה תראה פתאום אחרי חצי שעה, לא בא לך לחזור לישון. ויש לך כוח לכל היום. ואם תמיד תצמח בתורה, לא יהיה לך את יצר הרע עליך. אתה רוצה להתקרב להשם? תעייף את העיניים שלך בדברי תורה. אתה רוצה להתקרב להשם? תעייף את העיניים שלך בדברי תורה. אתה תגיע ליום, אני מכיר בחור, אני מכיר בחור. חזר בתשובה, למד 20 שעות ביום. 20 שעות ביום, חצי שעה עם אשתו, חצי שעה ילדים, 3 שעות ישן, במשך 4 שנים. הוא אומר לי, אני הגעתי למצב שאשתי טבלה, אומרת לי, צדיק שלי, טבלתי. אומר לה, אולי חודש הבא כפרה עלייך. אומרת לו, איך אתה לפני שהתחתנת איתי, היית דון קורליאון, אתה היית חוליו איגלסיאס. אתה, מה קרה לך? אתה משוגע? יש לך מישהי אחרת? אומר לה, לא, אני עייף מהלימוד. למה לא ישנים בשבועות? כי מעייפים עינינו בתורה. ושאדם, אתה בערב שבוע, אתה מסוגל ללכת לטייל באיזה מקום אתה? תגיד לך עכשיו מישהי, בוא בנצ'וק, בוא כפרה עליך, בוא. בוא, עשה לך מסאז' בכפות רגליים, בוא. שום כפות רגליים, היום ערב שבוע, אני לא ישן היום, תעזבי אותי בשקט. היום ערב שבוע, אני לומד, אני עושה תיקון בלילה. מה אתה עושה שאתה גומר? אתה עייף, מת לישון, נכון? העיניים עייפות, אתה מת לישון. מה אתה עושה? ממית עצמך לתורה. אחרי שיוצא ספר תורה ונגמר הזה, 8 אתה הולך לישון. מתי אתה קם? 12, 4 שעות. אתה קם חדש. למה?
עייפת עיניך בתורה. אדם שמעייף את עצמו בדברים בטלים, אומרת הגמרא, לא יכול להיות בן תורה. לכן משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, תחה אותם ביום אחד. שתתחה אותם ביום אחד, יתקרבו אליך, אבא. הם יאהבו אותך, אבא. באים אליי זוגות, לא מסתדר להם הזיווג. אני אומר להם, צדיקה, צדיק, אם זה נדחה לכם כל הזמן, ונדחה לכם, ונדחה לכם, דו לכם שבסוף תהיו ביחד, זה יהיה הכי טוב לכם. למה? הקדוש ברוך הוא בוחן אתכם. יש לי מישהי, הייתה עם מישהו 7 שנים. אבא שלו עשה להם בעיות. אמר, כל עוד אני חי, לא תהיה אשתך. אמר לו, אבא, זהב. אז היא פעם אחת טעתה שאמרה לי מילה לא בסדר לידך. אמר לו, כל עוד אבא חי, לא תהיה אשתך. 7 שנים ביחד. בוכה, מסכן, בוכה. בוכה בשבילה. הוא אומר, אני אבי, היינו, יעני רומאו ויוליה, זה כלום. מה זה טיטניק? הספינה טבעה, אני ולא היינו טובים בחיים. שום כחול לא היה מטביע אותנו. אומר יום אחד, אמרה לי, שמע, אני לא יכול לחכות. נשבע, נשבעה לו שנים, אתה רק אתה, רק אתה, רק אתה, רק אתה, רק אתה. אם לא שאני אמות, רק אתה, רק אתה, רק אתה, רק איתך. אתה מכיר את זה מקרוב, אני רואה. רק אתה, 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 רק אתה. רק אתה, רק אתה, רק אתה, נשברה. לא עבר חצי שנה, מודיעים לו שהיא קבעה חתונה לעוד 2 חודשים. מי שמכיר את השם זה מחולון. יש כזה שם שלא יגיד. אחרי 2 חודשים התחתנה, אחרי 2 חודשים של נישואים, סובלת מהנישואים, מתקשרת אליו, שומעת אותו בוכה. אומרת לו, מה קרה? אומר לה, אני בית חולים עם אבא שלי, יש לו ימים אחרונים לחיות. אמר לה, אם רק היית מחכה לי, אבא שלי אמר לי, אחרי שאני אמות, תחתן איתה, כל עוד אני חייל, תחתן איתה. אם הייתי פעם חכה לי, היית שלי. בבקשה, תסלח לי, תמחה לי, אמר, אני לא יכול. אמרתי לך, אם יהיה מישהו אחריי, לא יהיה אותי אחריו. לפני 2.5 שנים בשיעור שלי בחולון, בקירי, שנה וחצי, שנתיים, בא הראה לי את אשתו. אמר לי, זאת אשתי. אני הולך להתחתן את הרב, תבוא, תקדש אותי, תבוא לחופה שלי. אמרתי לו, ומה עם האיש שהייתה באה איתך אומר לי, גמורה, מסכנה, מתגרשת. למה? מה אמר משה רבנו להשם? תן להם עוד יום אחד, תחי אותם. בוא נראה אם הם מחכים לך. בוא נראה אם מתקדשים למענך. בוא נראה אם עומדים בשבילך. בוא נראה אם הם לא נרדמים. בוא נראה אם נלחמים. בוא נראה אם מתעייפים על התורה שלך. בוא נראה אם נלחמים על הקדושה. לא נלחמו? הפסידו. עשו עגל? נגמר הסיפור שלהם. עד היום נזכרים עגל הזהב. עד היום נזכרים עגלונים, כופרים. מינים ומלשינים, רונים וכל החרטטנים האלה. זה מה הם, אה? ליברמן והחבר שלו מהקאט שלו עמדו בעגל הזהב. הפסידו את כל התורה. למה? לא המתינו עוד יום אחד. ישר נפלו באמונה. צריך להמתין עוד יומים, מה עשתי להמתין? זהו, לא רוצה להמתין יותר. בועט. בעטת, הפסדת. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מכיר את העם הזה. תחי אותם ביום אחד, הם יתקרבו אליך. הם לא ישנו בלילה. הם יעייפו עצמם לתורה. תראה, אדם יש לו מחר משפט. ככל שמתקרב משפט שלו, מה קורה איתו? אה? תחזק. בא לשופט, השופט, מה אומר לו השופט? בשל הקורונה, המשפט שלך נדחה בעוד יום אחד. מה קורה לו ביום הזה שהמשפט שלו נדחה? אין קבר צדיקים שהוא לא יהיה בו. אין קבר צדיקים שהוא לא ישתתר שם. אין ספר תהילים שהוא לא יראה, הוא לא יגמור אותו, יגרוץ אותו. כל סכום שלו בכיס זה שים לתרומה. למה? הוא עכשיו צריך להמתין, עכשיו הוא כבר לא מתרגש! עכשיו הוא מפחד להתייאש. עכשיו הוא מתעושש. עכשיו הוא מתחזק. עכשיו הוא מתקדש. אומר משה רבנו אתמול, הם התרגשו. אם תמתין איתם יום, הם לא יתרגשו. הם יתקדשו. כי עם ישראל שדוחים אותו, הוא מתקדש להשם. כשאתה דוחה את היצר, אתה מתקדש. כשאשתך באה אליך, אומרת לך, כפרה, התגעגעתי וזה, עזוב, מה, אלוהים יבין אותנו וזה. תמתיני, היא תעריך אותך יותר. היא תאהב אותך יותר. אתה תאהב אותה יותר.
כן, אני מתרגש לחופה שלי, מאוד מתרגש. דחו אותי ביום, עכשיו אני פתאום, מה, אני מתייאש? לא. אני רוצה להתחתן את האישה היחידה, אין אלוקים אחרים. אין תורה אחרת, מה זה, מה זכרת? מה אנחנו, ניו בייבל אנחנו? מה אנחנו, האלה המיסיונרים עם אח שימם שרוצים להשתלט על הארץ? אלה שרוצים לעשות אותנו מאמינים בישו, הממזר שבא מרוח פרצים, שאמא שלו התפרצה לאיזה הלקיבה מרוח הקודש. נכנס ברוח, יצא ישו. נכנס בו אולי כומר, נכנס ישו. ראתה איזה גורילה, 2.10 מטר, החבר של לברון ג'יימס, יצא ישו. ואומרים שהממזר הזה, שנולד מגבר שהיה עם אשת איש, אומרים שהוא ישו, שהוא משיח, זה משיח, ממזר משיח. ראית פעם כלב משיח? אבל זה מה רוצים לדחוף לדור שלנו היום, מיסיונרים. עושים פרסומות במיליונים, ביוטיוב. עומדים לך 2 פגרים שצועדים במצדים, במסעיות. ואומרים לך שישו הוא המסייח. ישו ממזר עמך שימו. לכן נקרא שמו ישו, עמך, שימו וזכרו. רוצים לקחת מאיתנו את משה, להפוך אותנו ליושו. יושקה. שקר הכי גדול. אומר משה לבורא עולם, תמתין את עמים לך, תראה מי שלך, מי לא שלך. אתה תראה מי עושה, מי ליברמן, מי הכלב דוברמן, ותראה מי העם שלך. אתה תראה מי זה רון חולדה, שאוכל חולדות, אוכל כלבים, ואתה תראה מי זה שמחכה לך בקודש, בקודשים. תמתין את עמוד ימך, זה עם ישראל. תחר אותו. תראה, אם הוא עומד בזה או ותר על זה. היה לי בחור, הלך לקנות רכב. מרסדס, C300. התרגש, בא עם 180 אלף. מסכן, נסע עד בני האיש. מגיע לבני האיש עם הכסף, הוא אומר לו, צדיק, פעם עליך, תבין אותי, אני יש לי עוד קליינט. אמר לו, אבל סגרנו שאני בא לסגור. אמר לו, כן, הקליינט ההוא הציע לי 5 יותר. אני... אבל אין לי 5. אמר לו, אני יודע, תן לראות איך יסתדר איתו. לא יסתדר איתו, אני אדבר איתך, אל תלחיץ. אמר לו, אני קבעתי עם מזומנים! אמר לו, גם הוא בא עם מזומנים. מה הוא בא עם כסף של מונופול? לא, הוא בא עם מזומנים. דין, הוא מספר לי, רבנו, אני נשבע לך, אני בן 29. בחיים שלי לא התפללתי כמו שפללתי בלילה, אז לא ישנתי. הוא אומר, תקשיב, הייתי רחל אמנו, שמואל הנביא. הייתי... הוא התחיל להמציא לי שמות שלא יודע מאיפה הוא הביא אותי, יצחק הנביא, שמולי כנביא, לא יודע מאיפה הוא הביא את השמות. הוא אומר, רבנו, לא יקים הצדיקים שלא הייתי בו. איפה לא השתתחתי? על הכביש השתתחתי. ראיתי סתם, ראיתי אבן על הכביש, השתתחתי עליה, רבנו. מה קרה? רציתי אותו. דלוק, מגנזיום, 19, ספורט, חתך נמוך, חתך יפה, חתיך. אתה תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא דחה לך ביום. בסוף קנית? אומר לי, רבנו, אני בא אליך עכשיו, אני עכשיו, אני ממש, אני ב9:30, אני אצלו, אני, אתה יודע, אני ככה, באתי לך לשיעור פה, זה הבן דוד שלי, הזמין אותי. אמרתי לו, אז מה, הוא אומר, באתי לקבל ברכה, שאוטו יהיה שלי. אמרתי לו, רק שלא תשתתח עליי כפרה עליך. אתה לא תראה אותי בתור אבן. אני מרגיש דברים כאלה, עד אלה כפרה עליך, חיבוק חיבוק, יש לי קו אדום, תעשה טעות כפרה עליך, לא תשאר מיד. אני, לא, אמר לי, רבנו, תברך אותי, אם אפשר, אני אתן סדר. אומר לי, רבנו, חילקתי אגו, מה אני? קיבלתי שאני בלי כסף לאוטו, אגיע אותו. למה? דחה אותם ביום. אומר משה, דחה אותם ביום. הם שלך. תגלה מי שלך. יש לי עסקה מחר, קובי? זה העסקה של החיים. אני מהעסקה הזאת בחודשיים מביא 200 אלף. כל חודש 100 רק מהעסקה. בא לעסקה, מתרגש, מתכונן, בא. יושב, הוא אומר לי, שלום, עם כל הכבוד לפגישה וזה, בוא נוכל, נשב, נסעד, נסבע, אבל את העסקה נשאיר את זה לשבוע הבא. כל השבוע, תתחיל לשמור שבת. אתה יודע, שבת נסעת לים, אתה בא לרב, הוא אומר לך, מה? אומר הרב, זה עסקה של החיים, אני מעל לבוא רבנו, כפרה עליך, רבנו! אומר לך, שבת תשמור, מה זה לשמור כפרה עליך? אני לא אצא מהחדר, רבנו! מה קרה? רק תבטיח לי שיסגר, יסגר, תשמור שבת, מה זה תשמור שבת כמה? תחה אותם ביום, אומר משה רבן, תחה אותם, תחה אותם, זה עם כזה. תחה אותו ביום. כל העקבה, לטובה. גלה מי הטוב איתך. איך מגלים מי הטוב איתך? אם הוא מחכה לך בעקבה שלך. אם אתה רואה שהוא מתעכב בשבילך, יש כאלה גברים, מחכים לאישה שלהם 40 דקות בחוץ.
הוא מתקשר ואומר, כפר 40, וקבענו ב-8 יוצאים, 8:40. הוא אומר, בסדר, אני באמצע הפן, כפרה, 5 דקות בחוץ. בסוף יוצא 9:30. מה אתה לומד מזה? אישה מוכנה להתעכב כדי להיות יפה. אומר משנו לעם, לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה רוצה שהם יהיו יפים בעיניך? תעכב אותם עוד יום אחד. תן להם להתקשט, להתקדש. אתמול זה היה להתרגש, היום זה יהיה להתקדש. קובי, אין כפר, על זה ככה. אם מעכבים אותך ביום, זה בשביל שתתקדש. זה במקום שתתרגש, תתקדש. אמרו לך כשבוע הבא, זה כדי שעכשיו השבת שלך תהיה בשמחה. כדי שעכשיו הלב שלך יהיה עוד יותר להשם. למה? כי אתמול התרגשת. מהיום התקדשת. זה אמר משה רבנו להשם. למה אני רוצה עוד יום, אבא? תן להם. תן להם, זה העם שלך. הם ככה, בוא נראה אם מבטרים עליך, כמו שאמרו פה הצדיקים. הם נאמנים לך? או שהם מבטרים עליך? הם מתקדשים? או שהם בורחים? זה השיעור שלנו היום. דחו אותך? תתקרב. זה ישו. הרב שלו עשה לו ככה. סיים קריאת שמה, עשה ככה. הוא חשב שהוא דחה אותו. מה עשה ישו? הלך, העמיד סלע ואמר לסלע, מהיום אתה האלוקים שלי. אומרת הגמרא, בעקבות שתי אנשים, יש גויים כמו חולות. אחד זה יהושע בן פרחיה, שדחה יותר מדי את תלמידו. הוא לא עשה בכוונה. הוא סיים קריאת שמע, באותו הם רצה לקבל את ישו בחזרה, כי ישו היה מסתכל על נשים. ממזר. עשה לו ככה, הלך כפר. אם היה ממתין עוד יום, שואל את הרב שלו, למה דחית אותי? אמר, לא דחיתי, סיימתי קריאת שמע. היה היום יהושע יהודי. מה, נהיה ממנו? ישו. למה? לא קיבל את התחייה. לא המתינו טיפה. אתה יכול להגיע למצב של כפירה, של ישו. של דתן ואבירם, של ליברמן. תמתין. דחיתי לך את היום הזה, העקבתי לך, גרמתי שתמתין מסיבה אחת, אני רוצה שתקרב אליי. אני רוצה שמיום העיניים שלך יהיו בקדושה. יא, ראית גבר שמחר צריך לסגל לו עסקה? דוחים אותו למחרתיים. אשתו באה אליו ביום הזה שדוחים אותו, איכשהו חוזר הביתה, אומרת לו, בוא כפר, בוא נצא, איזה לצאת? היציאה היחידה שיש לנו מעכשיו זה קברי, זה תתפללי. תגמרי ספר תהילים בשבילי. ספר תהילים, כן, אם את אוהבת אותי, תגמרי ספר תהילים. מה קרה? דחו לי את העסקה. דוחים לך בשביל שתתקדש. עוצרים לך שתתקדש. אדם שעוצר בדרך לאילת, הוא עוצר להתרענן. מפגר אם הוא חוזר אחורה, אומר הדרך ארוכה. הוא נוסע קדימה, למה? מתרענן. למה? אני קצת מתקדש, אני הולך להתקדש באילת. על זה אומרת הגמרא, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תן להם עוד יום אחד. שביום הזה הם לא ישנו. הם יפתחו ספר וילמדו תורה כל הלילה. ויותר מזה, בעלות השחר ילכו לטבול. יהיו קדושים. ואחרי הטבילה יבואו לנץ, הספר תורה יהיה שייך להם. דחית אותם ביום אחד. אחרי השיעור הזה, תלמדו, אם דוחים אותך, זה לקדש אותך. ואם עוצרים לך, זה כדי שתמשיך. ואם אומרים לך, תמתין עוד טיפה, זה כדי שתילחם על הטיפה הזו. שלפעמים עוד טיפה אחת חסרה כדי שהברכה תשפך מן היין. רוצים להתקדש? שימו, תעפו את העיניים בתורה. רוצים להיות קדושים? אל תשנו הרבה. כי כל המרבה שינה, המרבה זימה. תישן פחות, תהיה חזק יותר, והרבה יותר חזק לתורה. תישן יותר, תהיה עייף, ואיך שתראה אישה, תיגמר. כי השינה מביאה אותך ליסוד האפר, שיהיה לך מתגבר יותר. תורידו את השינה, פחות שינה, פחות שינה. אתה רוצה להתקרב להשם? יותר תורה. רוצה שדברים לא יתעכבו ואם מתעכבים? יותר תורה. למה? כי כל הברכה. ליהודים הייתה אורה
ושמחה וששון, אל תקריא אורה אלא תקריא תורה, שיש תורה יש ששון ושמחה. יש אור. כל הלקח מהשבועות, רבותיי, אם יש לכם משהו טוב ביד, ואתם ממתינים לו, וממתינים לו המון, אל תוותרו עליו, אם תוותרו עליו תפספסו אותו. וזה התורה המתינו לעם ישראל, המון, המון שנים, 40 שנה, 210 עבדים שנה היו אצל פרעה, והמתינו לה ויצרו מצרים, ואכלו מן מן השמיים, והלכו במדבר, והקדוש ברוך הוא בא קבע איתם תאריך, וב בסיוון. אמר משה, עוד יום, בוא נראה מי שלך. בוא נראה עכשיו בעיכוב מי ממתין לך. מי כבר לא מתרגש, אלא מתקדש. זה השיעור שלנו. תחו את היצר שלכם. אם תדחו אותו, תרוויחו. אם גבר דוחה את היצר שלו עם אשתו, מרוויח אותה. כל גבר ואישה שלא דחו את היצר, ישר עשו את המעשה, אחרי יומיים נפרדו. אחרי חודשיים לא היו. אבל קחו את האבות שלנו, חצי שנה, שנה חיכו, ו-120 שנה ביחד חיו. למה חיכינו? דחינו, המתנו, שרדנו, נלחמנו, נשארנו. קיבלנו מהר, בעטנו מהר. אבא שקונה לבן שלו ישר רכב פאר, אחרי שבועיים תאונה. הוא לא מעריך. אבל אם הוא יעבוד בשבילו וימתין כמה שנים, יקנה לעצמו, יעריך הרבה יותר. למה? זה עם היהודי. מה שבא בקלות, הולך בקלות. מה שבא בריגוש, הולך בגירוש. אבל מה שממתינים לו ומה שדוחים אותו, נשמר. אמר משה דע לך, מהבודדים האלה שהתקדשו עוד יותר ביום הזה, מהם ישבו בחולון. בתאריך שאנחנו נמצאים פה היום, בקומה שנמצאים כאן, כאן, כל הבן פורת יוסף, אני בדרך בדיחות אמרתי חצי חצי, השם מדי, אני אוהב את כולכם, כולכם צדיקים. בדור הזה לבוא לשמוע שיעור תורה, עם כל הג'ינסים הקרועים, ועם כל הסופר קופי, סתם צוחק, שלא תיפגעו. בן פורת יוסף, אני חושב שזה מעלה שאין כמוה בעולם. בזכות מי? בזכות אלה שדחו אותם ביום אחד, וביום הזה מה עשו? לא נרדמו, יפרו את העיניים. חיכו, אבא אני לא עוזב אותך, עוד יום, קשה, עכשיו אני לא נרדם, כי אני כבר לא מתרגש, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני, עוד יום למה אתה דוחה אותי, מה עשיתי? פשפש במעשיו עשה תשובה. ואין לנו יפה כמו התורה, אין לנו מתוקה כמו התורה. אין כפרה על התורה, אז תן, אני אומר לכם מה שמשמח אותי, זה לקום בבוקר היום ללמוד תורה, ובערב ללמד אותה. אני שאין לי שיעור בערב, אני חצי בן אדם. למה? אתה לומד דברים כל כך יפים, בא לך להעביר אותם למאות ואלפים. ולפעמים אין לך את השיעור הזה בערב, אתה לא יודע, זה קשה. אבל בזכות דין, בזכות בעלי הבית, בזכות המזמינים של הערב, יש לנו פה שיעור תורה. שבן פורת יוסף עלי עין, אני לא יודע אם אפשר לזוז פה. וזה בזכות מי? בזכות אלה שעיכבו אותם ביום אחד. והם לא ויתרו. הם התקדשו, ואנחנו מצאצאים שלהם. כי אם לא היינו משלהם, היינו על מסעית בשנקין. או עם דגל, או עם איזה שלט של דוברמן. פה פותחים גם בשבת. וחזיר זו להלכה. יימח שמך. קהל קדוש חולון. היה לי פה חם, אבל ריתחא דאורייתא. היה פה בן פורת יוסף. אני מודה לכולכם. על ההזמנה של הערב. על השיעור המתוק הזה. השיעור שנהניתי מכל רגע. השיעור הזה כולו מוקדש ללא נשמת מרים בת אסתר. תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים. ואני מקדיש את השיעור הזה לכל אלה שמהיום יעיפו את העיניים בדברי תורה ולא בדברי זימה. ישנו פחות ולא יותר. ואין להם כוח יותר לתורה ולחיים טובים. ושאחרי השיעור הזה, אם יש לכם דבר טוב בידיים, ואתם צריכים להמתין בעסקה, בנישואים, לכל דבר טוב בחיים. אל תרימו ידיים ואל תוותרו. תמתינו, תילחמו. כי בסוף, אם תילחמו ותמתינו, ותדעו לדחות את היצר, התחייה תיגמר, היצר יוותר, והטוב יישאר. ועם זה אנחנו הולכים מהשיעור הזה. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה ששיעורי תורה כאלה כן נרבה ונקיים ונעשה.
אני מודה לכל הקהל שנמצא כאן והצופים שראו אותנו בלייב בית, אלה שבארץ ואלה שבחול. סגי גיסחה, שהוא אחד מהאהובים שלי בלוס אנג'לס, שכרגע צופה בנו. אני בטוח ביחד עם החבר'ה הטובים שלנו שם, משפחת פרץ, יוסי וליאור, אושרי ואדיר ואירן ויבנטה וכל החבר'ה שנמצאים שם, ניר וכל החבר'ה, אם שכחתי שם מישהו, חס שלום, אני מבקש מחילה וסליחה. אבל מכל החבר'ה שלנו ככה ב-LA, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כמו הלב הטוב שלהם וכל הסתם מלא, שבעזרת השם נמשיך להגדיל תורה ולהאדיר. אנחנו מוצא שבת חוזרים לדרוש בבתי הכנסת, יש לי התרגשות גדולה מאוד, ואם ידחו אותי ביום אחד אני לא יודע אם אני אעמוד בזה. אבל ישתבח שמו, נס ציונה במוצא שבת, יום ראשון, אני עוד לא כל כך בקיא בלוז, אבל מי שרוצה לדעת את הלוז שלנו בערוץ הטלגרם שלנו ב-050-632-2263, מי שרוצה להזמין שיעורים לבית, לעסק, לבית כנסת, לכל מקום, אנחנו כבר הגענו למצב שדרשנו בתוך מחסן עם אנשים, בתוך חנות תאורה, מה שאני מזיע פה נשבע לזה מזגן. מה, אני דרשתי, תקשיב, כל מיני אורות מעליי, בכל מיני צבעים, תקשיבו, אני ישבתי, ראיתם את הקוטב, מה קורה לקרח, איך הוא נמס? נמסתי. אבל היה תענוג, היה אור אמיתי ביהלום תאורה. בן פורד יוסף, בזכות הקורונה הזו, היו הרבה דברים טובים. איך אמר לי דן עכשיו? אמר לי רבנו, אני כל שבוע נוסע לחול, זה סין, צרפת וזה. הוא אומר לי, ברוך השם שהייתה קורונה, מה קרה? הוא אומר, כולה חודשיים, ארבע חודשים אלה הייתי בבית, ויוצאת, יהיה לי כיף. מה עשית? מה יש לעשות? למדתי תורה. השתבח שמו, איזה מתוק, איזה מתוק. בן פורד יוסף, דן היקר, משפחה יקרה, סולומון. בזכות הקורונה זכיתי לדרוש אצל קובי בבית, ולאכול את המעדן הזה שעד היום אני חולם עליו בלילות. זה... קרינה, את יודעת, אני רומז פה בפעם השלישית. קובי, כפרה עליך, לב שלי. כולם פה, אני אוהב אתכם, גם אם יש לכם סופר קופי. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. באמת אהבה אמיתית, של אח שבא מהמקום שלכם, עדיין נמצא במקום שלכם ואיתכם, ולא ברגע אחד מעליכם, אלא מהמקום שלכם איתכם, ורוצה שפשוט יהיה לכם נחת, כמו שלי יש טיפת נחת והיא תורה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כזה, 050-63-222-63. אני מודה לכולכם על שהייתם איתי. אני מודה לכל הקהל בבית שתומך בארגון שלי בימים קשים כאלה, שבאמת קושי מטורף, אבל תומך בנו. אני מודה לכולם על העזרה לארגון להתקיים, להביא את כל המערך כאן של הלייב, של הבן פורת יוסף הזה, כל אחד מגיע ממקומות שונים בארץ, כדי לקיים את השיעור הזה איתכם פה בחולון. אני מודה לכם על ההקשבה. בן צ'וק, איך היה השיעור? בטח, בטח, צדיק שלי. הכל בסדר לך השיעור? התחזקנו קצת? כן? דין, בסדר? די, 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 די. קהל קדוש, אוהב אתכם, כולון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך בא למקורו המצוות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.